על. הנידון, מודל פרסומי א.ג.נ. בשנת 2007 הצטרפתי למאבק הנכים בישראל, ומיום 10.7.2018 אני עושה זאת במסגרת תנועת "מתגבר", אליה הצטרפתי. בתנועת "מתגבר" אנו מנסים לקדם את זכויותיהם של הנכים השקופים אנשים כמוני שסובלים מנכויות ובעיות בריאות קשות שאינן נראות באופן בולט כלפי חוץ מה שגורם לאפליה גם ביחס לנכים אחרים. אציין כי אני, וגם חבריי למאבק, נתקלים בקושי משמעותי מאוד בכל הנוגע להפצת המסרים שלנו והבאתם לידיעת הציבור הרחב. היעדר תקציב. אנו אנשים שמתקיימים מקצבאות נחות של המוסד לביטוח לאומי ובמצבנו לא יכול להיות לנו תקציב כלשהו לכך. כמובן שכאשר מדובר באנשים שנאלצים להתלבט יום-יום בין רכישת מצרכי מזון בסיסיים לרכישת תרופות, גם הנחות גבוהות מאוד פשוט לא יעזרו. המצב שלי באופן אישי מעט טוב יותר בזכות קרובי משפחה שעוזרים לי, אולם גם אני בסופו של דבר אדם שחי מקצבה, וגם לי אין יכולת לשלם לאורך זמן למשרדי פרסום בעבור קמפיינים בנושא. שאלתי אליכם היא, האם קיים מודל כלכלי בתחום הפרסום? במסגרתו מתאפשר פרסום תמורת אחוזים, בדומה, למשל למה שקיים בחלק ממשרדי עורכי הדין שעוסקים בתביעות כספיות, שבמקום גביית שכר דרכה מן הלקוח מקבלים אחוז מסוים מסכום התביעה במידה ומצליחים בהליך המשפטי. ובמידה ואכן קיים מודל כזה איך הוא נקרא, ואילו חברות עוסקות בכך. בברכה אסף בנימיני, רחוב קוסטה ריקה 115 כניסה דירה 4. קריית מנחם. ירושלים, מיקוד, 9662592 מספרי טלפון, ווט, 026427757 נד, 058 67 פקס, 077-2700076. נב1, מנהלת תנועת, מתגבר, שהיא גם המייסדת שלה היא הגברת טטיאנה קדוצ'קין, ומספר הטלפון שלה הוא. 052 2 3708 001 ניתן ליצור עימה קשר טלפוני בימי ראשון עד חמישי בין השעות 11.200-20.200 אתר האינטרנט של תנועתנו www.net.com 2. להלן מספר מילות הסבר על התנועה שלנו כפי שהופיעו בעיתונות. טטיאנה קדוצ'קין, אזרחית מהשורה, החליטה להקים את תנועת מתגבר לעזרתם של מי שהיא מכנה אותרם הנכים השקופים. עד כה התכנסו אל התנועה שלה כ-500 איש מכל רחבי הארץ. בריאיון ליומן ערוץ 7 היא מספת על המיזם ועל אותם נכים שלא זוכים לסיוע ראוי ומספיק מהגורמים הרלוונטיים, רק משום שהם שקופים. לדבריה את אוכלוסיית הנכים ניתן לחלק לשתי קבוצות, נכים עם כיסא גלגלים ונכים ללא כיסא גלגלים. את הקבוצה השנייה היא מגדירה כי כנכים שקופים, מפני שלדבריה אינם מקבלים את אותם השירותים כפי שמקבלים הנכים עם כיסא הגלגלים, למרות שהם מוגדרים בעלי 75, 100 אחוזי נכות. אנשים אלו, היא מסבירה, אינם יכולים להתפרנס לבד. והם זקוקים לעזרת השירותים הנוספים שזכאים להם הנכים עם כיסאות הגלגלים. לדוגמה, הנכים השקופים מקבלים קיצבת נכות נמוכה מביטוח לאומי, לא מקבלים תוספות מסוימות כמו קיצבת שירותים מיוחדים, קיצבת מלווה, קיצבת ניידות, וכן הם מקבלים קיצבה נמוכה יותר ממשרד השיכון. לפי המחקר שערכה קדוצ'קין, נכים שקופים אלו רעבים ללחם למרות הניסיון לטעון שבישראל של 2016 אין אנשים רעבים ללחם. עוד קובע המחקר שביצעה כי אחוזי ההתאבדות בקרבם גבוהים. בתנועה שהקימה היא פועלת להכנסת הנכים השקופים לרשימות ההמתנה לדיור ציבורי. זאת מאחר ולדבריה הם אינם נכנסים לרשימות אלו בדרך כלל למרות שהם אמורים להיות זכאים. היא מקיימת לא מעט מפגשים עם חברי כנסת ואף משתתפת בישיבות ודיוני ועדות רלוונטיות בכנסת. אך לדבריה המסוגלים לסייע אינם מקשיבים והמקשיבים נמצאים באופוזיציה ולכן אינם יכולים לסייע. כעת היא קוראת לעוד ועוד נכים שקופים לחבור אליה, לפנות אליה על מנת שתוכל לסייע להם. להערכתה, לו לא יימשך המצב כפי שהוא כיום לא יהיה מנוס מהפגנת נכים שיתבעו את זכויותיהם ואת התנאים הבסיסיים למחייתם. 3. אתר האינטרנט שלי www.dsebrity5.com מספר הזהות שלי, 029547403 5. כתובות האי, מי שלי, 029-47403, כרוכית וואו נקודה co.ILO, ASP-783, כרוכית ג'ימר נקודה קומו, אסף, 1, 97-254, כרוכית יהוו נקודה co.ILO, ו-32 אסף, כרוכית ארלוק נקודה קומו. אסף 002 כרוכית מייר 2 וורד נקודה קום או אסף אפס אפס כרוכית פרוטה מייר נקודה קום או אסף נקודה בין ימיני כרוכית ינדקס נקודה קום או בין ימיני כרוכית וייקי נקודה קום או אסף בין ימיני כרוכית מאה נקודה קום